אני רוצה שתבינו למה אני האומן הכי גדול בעולם. שתקתי דקה כדי לחשוב אם לגלות לכם את הסוד. ואני חושב שאני רוצה לתת ליקום, לציוויליזציה, מתנה. מתנה. והמתנה זה הסוד. מה הסוד? שימו לב, מוזאיקה. עכשיו, פה, איך אני עושה את הנקודות האלה? הרי אי אפשר לעשות נקודות כשממלאים דבק. קוראים לזה מכחול. שימו לב איך אני עושה עם המכחול. שימו לב, זה סוד גדול גדול שלא ידעתם אי פעם. אוקיי? ואני לוקח האדום, כי יש גם נקודות אדומות קצת. הבנתם? אתם רואים? שימו לב. וזה אותו דבר. אני מקשקש, עושה את הנקודות עם מכחול בצורה אומנותית, וזה הסוד הגדול שאני נותן ליקום, לציוויליזציה האנושית. תקשיבו, שימו לב, אותו דבר, אתם רואים? אותו דבר. אותו דבר. אותו דבר. אני פשוט אומן, מצייר. זה סוד שאני שומר אותו 30 שנה. ואני נותן לכם מתנה. בלי כסף. יש פתגם שאומר שאתה שולח לקרמה, הקרמה שולחת אליך. נתתי לכם סוד. שימו לב איזה יופי. עכשיו, אחרי שאתם ממלאים, חופים, ולחמם טוב טוב שזה יתייבש. כן? יפה. מאוד חשוב לחמם את זה יפה, שזה יתייבש טוב. פשוט לכחול נקודות קטנות, לא אבות, לא גדולות. בדיוק. אוקיי? כי יש לנו גם אדום וגם, שימו לב, גם אדום וגם שחור, כל מיני צורות, ואז אנחנו לוקחים... סליחה. ואז אנחנו לוקחים את השחור, את האדום, גם צריך למלות קצת אדום. אוקיי? זה נקרא הסוד הגדול שקיבלתם ממני מהאנושות במתנה ללא שום תרומה, כי אני אוהב אתכם. שימו לב איזה יופי. צריך למלות עוד שלא יהיה אפילו שום, אוקיי, שום רווחים, כדי שזה יגיע לרמה שזה ממש, ממש, ככה אני יוצר פיגמנט של איך קוראים לו, של מוזאיקה בצורה סינתטית. תודה.